באים ואומרים, אנחנו נבוא, גם אם מסתבר לא נבוא, אנחנו נהיה שם, והוא לא יעז להפעיל נגדנו את תמיני שאלות כאלה יש להם תחושה, עוד לאיראני, שחלק מהתפקיד, חלק משעות המערכת, זה רבה רפורמית. שלא ישפר ברצפה מלאכיתי. למי? לסבא? למי עכשיו ואבא? אסור לשים הרבה מלח. קצת, כרמלי, קצת. תודה. יש רבנית לחתן את הכל. היום יום הולדת לכרמל. תשאי למישהו אחר. זהו, עכשיו תגידי לכולם שבת שלום ובתיאבון.